שמי ישראל חסון, אני מנהל את רשות העתיקות, ואני מזמין אתכם בשם הנוער שחפר, חשף, שימר ומפתח את שביל הסנהדרין. נוער, תביאו את ההורים שלכם להראות להם כמה יפה היצירה שיצרתם. שביל הסנהדרין הגיע לגליל ואתם מוזמנים לבוא וליהנות בו. שביל הסנהדרין הוא שביל הליכה חוצה גליל מאת רשות העתיקות שהולך בעקבות הסנהדרין. הסנהדרין היו חכמי ומנהיגי העם היהודי עוד מתקופת ירושלים בית המקדש. הסנהדרין נדדה בין בית שערים לאושה, לשפרעם, לציפורי ולטבריה, והשביל עובר בדיוק בתחנות האלה. חוצה תרבויות, חוצה מורשת גלילית, חוצה עתיקות, נופים, פשוט שביל נהדר. אורך השביל 70 קילומטר, כ-70 החכמים של הסנהדרין. אך אתם לא חייבים ללכת את כל ה-70, אפשר פשוט לבוא וליהנות מהאתרים נקודתית על השביל. כל המידע על השביל נמצא באתר של השביל, www.שבילה. אתר אינטראקטיבי שממש אפשר לראות את כל אורך השביל, את כל הנקודות המעניינות, איך להגיע, היסטוריה, ארכיאולוגיה ועוד המון המון מידע. בשבוע השקת השביל הגיעו לכאן מאות ואלפי ילדים לצעוד בשביל, להכיר את הארץ, כי אין כמו להכיר את ארץ ישראל, וגם מבחינת הנאה רק בשטח, בטבע. הילדים משתתפים בחפירות ארכיאולוגית, בהרצאות, בסדנאות והדרכות מהארכיאולוגים של רשות העתיקות, ופשוט נהנים לגלות את העולם העתיק המופלא שהיה בארץ ישראל, גם דרך האתרים בשטח. זה לא רק סיפורים, יש הוכחות. אני מזמינה אתכם לשביל הסנהדרין, לבוא וליהנות איתנו מכל השפע שיש לגליל. כל הכבוד לרשות העתיקות מרחב צפון, לחגי ויאיר אמיצור אשר הגו את השביל ונתנו את הרעיון לרשות העתיקות, וביחד הרימו ומינפו את כל השביל המדהים הזה. נתראה בשביל הסנהדרין, רק טוב וברכה לכל יושבי הארץ.